שלום. המבדק התקשורתי של הטלוויזיה החברתית מציע מבט ביקורתי על דיווחי התקשורת הישראלית. לתקשורת יש אחריות רבה לכך שהתפל הפך לעיקר והחשוב הפך למשעמם. יש לה השפעה רבה על תפיסת המציאות ועל עיצוב השיח הציבורי. על כן יצאנו בפינה קבועה, אחת לשבועיים, בה אנו מאתרים ידיעות תקשורתיות ומנתחים אותן באור ביקורתי, כדי להראות עד כמה אחראית התקשורת לעיצוב התודעה הציבורית של כולנו. החל מהמבדק הנוכחי מצורף קובץ טקסט עם תמלול תוכן המבדק לשימושכם. במבדק הנוכחי, החמישי, נתייחס לקשרי הון שלטון, אותם התקשורת מטשטשת במעבר של ימים המזוז מתפקיד יועצת המשפטית של משרד האוצר ליועצת המשפטית של תנובה. נתייחס למרכזיות שנתנה התקשורת לטקסי ואירועי יום העצמאות, שהוכרזו כהצדעה לילדי ישראל, בעוד תקסים שהציגו את מחדלי הממשלה בטיפול בילדים כמעט ולא סוכרו. נקנח בתהייה את מי משרתת ועידת הנשיא. אז איך נראה הקשר בין הון לשלטון ביום יום? למשל, פקידה בכירה במשרד האוצר שעוברת לשרת ביום בהיר אחד את בעלי ההון הגדולים במשק. ואכן לפני מספר ימים התבשרנו כי הגברת ימים המזוז מחליפה את מקום עבודתה. נשמע לגיטימי, אבל תומן בחובו בעייתיות רבה. ב-12 השנים האחרונות שימשה גברת מזוז בתפקיד עתיר עוצמה והייתה היועצת המשפטית של משרד האוצר. החלק של השלטון האחראי על ההון. כעת הולכת הגברת מזוז לאייש את משרת היועצת המשפטית של תנובה, שהשליטה בה נרכשה לאחרונה על ידי אייפקס. ג'וב חדש זה אמור להעלות שאלות רבות ולהטריד את אזרחי המדינה. ואיך סיקרו כלי התקשורת השונים את פוטנציאל ניגוד העניינים התמון במעבר מגוף מפקח לגוף מפוקח עם אינטרסים ששווים מיליארדים? התשובה היא שהדיווחים נעו בין התעלמות מוחלטת מהסוגיה לאזכור קלוש ולקוני. נדמה שכולם ציטטו את אותה הודעה יחצנית לעיתונות האומרת שמזוז תמונה לתפקידה החדש בתנובה בתום תקופת הצינון שתאושר לה. מי יאשר את תקופת הצינון? כמה זמן צפויה תקופת הצינון החשובה הזו להימשך? מדוע דנים בכך רק עכשיו? מדוע אין קריטריון מראש של משך תקופת הצינון? מה הנוהל במקרה כזה? כל אלו שאלות שלא נשאלו ואף לא התקיים לגביהן דיון בעיתונות. המעבר משירות הציבור לשירות בעלי ההון בתפקיד כה בכיר הפך לנורמטיבי, עד שאפילו כלב השמירה של הדמוקרטיה ראה בכך היגיון טבעי ולא נבח. במקום לשמור על האינטרס הציבורי, עסקה העיתונות בתיאור קורות החיים של גברת מזוז ובפירוט האסטרטגיה החדשה של תנובה. בכך הציבו את עצמם כעיתוני עסקים הפונים לברנז'ה מצומצמת ולא כעיתוני כלכלה המשרתים את החברה בכללותה. השנה החליטה המדינה לציין את יום העצמאות בהצדעה לילדי ישראל, אזרחי העתיד. אך חוץ מלדבר גבוהה גבוהה, לבזבז מאות מיליוני שקלים ולפזר ענני ספינים וזיקוקים, אין כלום מחורי הצהרות הדאגה של המדינה לילדיה. לפיכך, במקביל לטקס הדלקת המשואות הממלכתי, יצאו אזרחי ישראל לכיכר להדלקת משואות לביזיון מדינת ישראל במחאה על הזנחת המדינה את ילדיה. מי שאכן באמת התייחסו לילדי ישראל בטקסים קטנים ואינטימיים היו הורים, נפגעי מדיניות הממשלה ונציגי ארגונים חברתיים. סיקור אירועי המחאה לא הובא בתקשורת או שנדחק למדורי הרווחה. דווקא החלטת מנהלת חגיגות השישים של המדינה להצדיע לילדי ישראל בחג העצמאות יכלה להוות קרקע טובה לביקורת תקשורתית. במקום זאת, התקשורת נצמדה לקו הממלכתי שמטשטש את הבעיות ומדגיש את הצבא, המטוסים, ספינות הטילים והצנחנים שנופלים מהשמיים. פתחנו את המבדק בקשרי הון שלטון ונסיימו בקשרי הון תקשורת ושלטון. רובנו צפינו בדיווחי התקשורת מוועידת הנשיא הרעבתנית. ברקע מוצגת רשימה חלקית של שמות הנאמנים והמממנים של ועידת הנשיא, שמקדמת תפיסת עולם ניאו-ליברלית ושהתקשורת מסוכרת על ידם ונמצאת בבעלותם. זהו, כאן מסתיים המבדק החמישי. תוכלו להגיב על המבדק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב ולהציע רעיונות לאייטמים נוספים.